ממש ככה. שמעון, אחד הדברים המאוד מעניינים שאתה עושה בשנים האלה, זה שאתה מלווה ספורטאים שסיימו את הקריירה שלהם כספורטאים למעשה, ויוצאים לעולם ללא. מסתבר שזה לא פשוט לעשות את זה בלי ליווי. ספורטאים קשה להם מאוד להבין איך החיים שלהם יראו אחרי שהם הפסיקו לשחק כדורסל. בראש שלהם יש תמונה שהם הולכים לשחק כדורגל, כדורסל, כדורעף, כדוריד, כל החיים. הם בטוחים בזה. וגם אתה אומר להם, בואו ללמוד לעשות תואר ראשון, אז הם אומרים, אז טוב, אם אני נותן ממש טובה השנה, השנה הבאה אני משחק באירופה, השנה אחרי זה אני משחק בליגת העל, לא משנה, במכבי תל אביב. הם רק לא לוקחים בחשבון כמה אורי כספי יש לנו. דני אבדיה, ערן זהבי, כמה כאלה יש לנו. אין יותר מדי. אז אתה צריך לדאוג לשלב הבא, ולשכנע אותם לעשות את זה, זה העבודה הקשה, כי ברגע שהם נכנסים לעולם האקדמי, הם אנשים אחרים לגמרי. אני במכללה למינהל, יש לי פרויקט, כבר עוד מעט 14 שנה, שנקרא היום שאחרי. שאני לוקח ספורטאים בשיא הקריירה שלהם, מלווה אותם, בונה להם מערכת, ואם צריך גם מלגות, תמיכה שלו, של מורים. בשיעורים שהם מתקשים, הבנה שכשהם נוסעים לחול, הם צריכים מועד נוסף למבחן, או שיעורים מצולמים. איך אתה פוגש אותם כשהם בסיאם, הם מודעים ל... אולי הם יודעים את זה, הם מבינים לעומק שיש להם עוד 3-4-7 שנים. קשה מאוד לשכנע אותם שזה ממש מעבר לפינה, זה מאוד קשה. זה אחד הדברים שאני עושה, בעיניי, אני מאמין בעסקים חברתיים, כל החיים שלי. גם המפעל בשדרות הוא היה עסק חברתי, אני 15 שנה לא לקחתי... מה יצרתם? לא לקחתי שקל למפעל, 15 שנה, אלעד. זה סיפור אמיתי. מה עשית? מפעל דפוס. זה נותן רוב המפעלים באזור, עבדו איתנו, זה מדבקות בגלילים ש... לא משנה, סתם, זה עולם... והעסקת רק תושבי העיר. רק תושבי העיר שדרות והאזור, וזה אחד הדברים שעשיתי. אחד השני זה היה המכללה למינהל עם הספורטאים, ודבר שלישי, יש לי פרויקט בנגב, שהתחלתי אותו לפני 4 שנים. נגב סל. עם אריה דרי, שנקרא נגב סל, אריה דרי מהרשות לפיתוח הנגב, הוא היה... השר לפיתוח הפריפריה נגב והגליל, היום זה פורר, דרך אגב, השר שממשיך את הפרויקט הזה. התחלנו 700 ילדים, היום יש לנו 4,500 ילדים שמשחקים כדורסל בנגב. זה מטורף, זה טורנירים, זה ליגות בעוטף עזה ובאר שבע, זה ילדים קטנים שאנחנו מביאים אותם באמת למגרשים, דואגים להם ביום יום, זה מאמנים, קורס מדריכים, קורס מאמנים, ביגוד, הסעות, הלבשה, ימי סי. אבל תחדד לנו את העניין, הרי חוג כדורסל זה לא כל כך בעיה. להקים. צריך מגרש וסל וכדור. למה צריך את הנגב סל הזה? אז דיברנו על פריפריה. כן. המרחק מהפריפריה למרכז זה אותו מרחק שיש בידע שיש בדרום למה שיש במרכז. זה המרחק שיש ביכולת של ההורים לשלם לחוג כדורסל ברמה להורים שיש להם במרכז. זה המרחק שיש למאמנים שרוצים להגיע באמת לטופ שבטופ, שזה מכבי והפועל תל אביב, מכבי ראשון לציון. הם לא רואים את שדרות, אופקים, נתיבות, שכול, כמקום שממנו יכולים לצמוח על ה... ופה אנחנו נמצאים, היכולת לצמצם את הפער הזה בין הפריפריה למרכז, לדעתי לפחות, זה המפתח לעשות את המדינה שלנו יותר שלמה, יותר, מה שנקרא, ברצף אחד, שאנשים יוכלו לראות שההזדמנות נמצאת וקיימת בשביל כל אחד, וזה גם מתחיל במגרש הספורט. שמעון, אתה יודע, יש לנו בימי שלישי כאן בתוכנית פינה שאנחנו קוראים לה פינה לעידוד ספורט בקרב ילדים ובני נוער, ותמיד אנחנו מערכים כאן איזשהו כוכב, ספורטאי, ועוד ילד צעיר וההורים שלו. ואנחנו תמיד שואלים את אותו ספורטאי, ועכשיו אני אעביר את השאלה הזאת אליך, כי זה מתקשר פשוט, מה הספורט נתן לך בתור ילד, נער ואדם בוגר שמלווה אותך גם כשאתה כבר לא נגיד על המגרש? מה אותם ילדים מהפריפריה, מה הספורט הזה יעשה עבורם כבני אדם, מעבר ללקלוע טוב או לא לקלוע טוב? נועה, הספורט זה הרי של החיים שלנו, ואני מסביר לך למה. יש לי סדנה עם פיני גשון, כשאנחנו יורדים למגרש הכדורסל, בעד אליהו, בחד שלום או לא משנה, עם מנהלי שיווק, דירקטוריון, עם הייטק, צבא, משטרה, אני עושה כבר המון שנים. שהבסיס שלו אומר, סתם שאלה, אלא, תקשיב. אתה יורד עכשיו לספורטאי. הוא קשוב. אתה יורד עכשיו לספורטאי, הוא רואה 5 ילדים שחקים כדורסל, לא פגשת אותם מעולם. אתה, תוך שנייה, אומר, מי זה המנהיג פה? תוך שנייה, מי זה שאחראי על הווייב? שאומר, יאללה חבר'ה, בוא נקרא אותם. מי זה שאחראי על הלוגיסטיקה? שאומר, אתה תביא את הכדורים, אתה את החולצות, אני אפגש במגרש. מי זה שעומד בצד
ואומר, וואו, רק שלא ימסרו לי עכשיו, שלא נפסיד את המגרש, להליא ישים אותי, נכון? כשאתה לוקח את האנשים האלה, מכניס אותם למשרד, ומתנהגים אותו דבר. אחד אחד. כלומר, המגרש הוא סך הכל משקף את מי שאתה באמת. עכשיו, את שואל אותי מה זה נתן לי, וזה בדיוק הבסיס של הפרויקט שלי גם במכללה למינהל בראשון לציון, שספורטאים ללמוד, זה אני טוען שאם אתה לוקח ספורטאי, ואתה יוצק לתוכו תוכן אקדמי, אתה מייצר בן אדם בלי גבולות, שהשמיים הגבול למה, כי אלה אנשים שיודעים לעבוד בקבוצה, אנשים שיודעים לעמוד במטרה, אנשים שיודעים למלא איזושהי תוכנית פעולה כללית שכולם שותפים אליה, יש שעון, יש מנהל, יש בוט, הכל, משמעת. מכל מה שקיים בעולם, קיים על המגרש הכדורסל, המשמעת העצמית, החוסן המנטלי, היכולת לקום אחרי הפסד, היכולת להישאר על הקרקע אחרי ניצחון גדול. כל הדברים האלה עושים, לדעתי לפחות, גם ספורטאים וגם אנשים יותר טובים. שמעון אמסלם, אתה יודע מה? לקחנו. בחוץ, מחוץ לאולפן, אמרנו, מה, איך נעביר את היום הזה, מה נגיד? לא יכולנו לבקש מרואיין פותח אחר. לבוא עוד ואומרנו, למה אני ראשון? למה אני ראשון? הנה, למה.